היא לא בדיוק מחלוקת, כי כל החכמים אומרים שבן סורר ומורה לא היה ולא נברא, וחכם אחד אומר ש... כן, רבי יונתן, אני ישבתי על קברו. אתם מבינים שכשתנא אחד חולק על כל העם מוראי, על כולם כולם בהקשר של מציאות, זה מעורר שאלה, מה זה אומר? כלומר, מה, יכול להיות שכולם שכחו ורק הוא זוכר, זה דבר שהוא ודאי מלא קושייה. מכל מקום, גם אם בן סורר ומורה לא היה ולא נברא, והוא נכתב כדרוש וקבל שכר, זה גם נשמע תמוה. כי יש לנו כל כך הרבה דרשות לדרוש. צריך להמציא משהו עזוי שלא קיים ולא אמיתי, רק בשביל עוד דרשה בבית כנסת. כן? בשביל עוד איזה ברור. זה דבר שהוא ממש נראה תמוה. ולכן על פניו כנראה שפרשת בן סורר ומורה, יש לה שתי משמעויות גדולות, ועוד אחת שאנחנו נראה אחר כך לקראת סוף הלימוד על דרך, על דרך הסוד, כן, על פי הזוהר. משמעות אחת גדולה היא כנראה בעצם העלאת הפרשה הזאת, וכתלוגה בתור לא היה ולא נברא. כלומר, ברגע שאתה בא ואומר, יש מצב קצה, שבו הורים יכולים להתייאש מהילד שלהם ולהביא אותו לבית הדין וכן, לוותר עליו בקיצור, ואתה מכריע בצורה קיצונית, מוחלטת, שבא ואומר, אבל מצב הקצה הזה בלתי אפשרי, לא יכול להתקיים. אז בעצם יוצא שהאמירה שלך מתהפכת. כלומר, כאילו אם יעלה על הדעת של מישהו להתייאש מהילד שלו, אנחנו אומרים, אפשר להתייאש, בתנאי, ואז אתה נותן רשימת תנאים כזאת, שבעצם מסקנתה היא שאין שום יכולת לייאוש הזה להתממש, ואז אתה מכריע שיש, שזה קו אדום, זה לא יכול לקרות. עוד מעט אנחנו קצת ניכנס לתוך התנאים של זה, ונגלה עד כמה זה באמת בלתי אפשרי ממש, ממש בלתי אפשרי. וכנראה שיש פה גם עוד דבר, שבתוך כל פרטי הפרטים הללו, של התנאים שבלעדיהם ילד לא יכול להפוך לבן סורר ומורה, אנחנו מקבלים בעצם דרך התורה שיעורים בחינוך. כלומר, מהם האלמנטים שנוכל לומר לגביהם, כך נראה חינוך מושלם. אם הכל נעשה, אז באמת אפשר להתייאש. ועד אז אנחנו נאמר לעצמנו, אוקיי, הרי לא הכל נעשה, אז... אז הנה לנו הדרכות והגדרות. הרש"ר הירש, יש... אני עושה דבר לא נימוסי, אבל אבא שלי במצב קצת מורכב, אני עונה רגע לטלפון. אני מבקש, סליחה. סליחה, שנייה. אני מתנצל. אוקיי. פשוט כשאנחנו לומדים בן סורר ומורה, אז אני אומר, אם אני לא אהיה בסדר עם אבא שלי, עכשיו לקח אותי לבית הדין, אז אני דפתי לא להיות בסדר איתכם, מאשר אתם מבינים, לגמור את היום שישי הזה באיזה בית דין. אין לי כוח לזה, אין לי כוח. אין לי זמן פנוי לזה. אז סליחה, בקיצור, מתנצל. טוב. אז בואו נראה, התחלתי לומר שהרש"ר הירש כתב מאמר, בספר שנקרא מוריה, כן, זה לא בדיוק ספר, ששם הוא פורס לפי בן סורר ומורה את כל שיטתו החינוכית. אני לא הצלחתי לשים את ידיי על המאמר השלם הזה, אבל בפירוש של הרש"ר הירש של התורה, יש נגיעות מזה, רמזים מהדבר הזה, נעזר בזה. בואו נתחיל. אז המשנה, בסדר, אנחנו פה מול דף המקורות, המשנה אומרת, היה אבי, ורק אנחנו לומדים לרפואת נועה בדליה, בתוך שאר חולי ישראל, כל אחד יכול להגיד את החולים שהוא רוצה שהלימוד יהיה לרפואתו ולרפואתם, ואנחנו הכל בפנים. היה אביו רוצה ואימו אינו רוצה. אביו אינו רוצה ואימו רוצה, אינו נעשה בן סורר ומורה, עד שיהיו שניהם רוצים.
בואו רגע נפרש לעצמנו את האמירה הכאילו הלכתית הזאת, צריך ותפסו בו אבי ואמו, כלומר זאת צריכה להיות החלטה משותפת שווה לשניהם, ועל זה בא המשנה אומרת, אם מישהו לא בעניין, הוא לא יכול להיות בן סורר מורה. בואו רגע נתרגם לעצמנו. כלומר, אם יש מישהו מבין ההורים שעדיין לא התייאש, אז יש לילד הזה סיכוי. ואם אנחנו קוראים את זה ככה, אנחנו אומרים שבעצם כל הסיפור של בן סורר ומורה תלוי במידה רבה באמון של ההורים. האם מישהו עוד מאמין בך בעולם? אם מישהו לא מאמין בך בעולם, זה יהיה מאוד קשה. אם יש מישהו מבין ההורים שעוד מאמין, אז אין סיבה לייאוש, כי הוא יתקן, כי יום אחד האמון הזה יעבוד. בסדר, ואז אנחנו כבר מרוויחים הכרה מאוד בסיסית ופשוטה. בסדר, הרבה פעמים, כשיש קשיים מאוד קשים בחינוך, הרי בן סורר הוא מורה, זה לא ילד שהביא 70 במתמטיקה וההורים מבואסים. בן סורר ומורה זה באמת פרא אדם, זה באמת משהו מאוד קשה, מאוד מסובך. ילדים כאלה שמתגלגלים לכל מיני מוסדות לעבריינים ולכל מיני דברים מאוד קשים. והרבה פעמים כשהורים ככה שואלים, מה אני אשים הילד הזה, והילד הזה ככה, והילד הזה ככה וככה, לכאורה התשובה הראשונה של המשנה אומרת, עזוב רגע את הילד. התבונן רגע אליך. האם אתה עדיין מאמין בו? האם אתה מוכן להאמין בו? בלי קשר לשאלה מה הוא עשה, כי הרי הילד הזה עשה את הכל. הוא הלך עד הקצה. האם אתה עדיין מאמין בו? זאת השאלה המרכזית ליכולת להציל אותו. רבי יהודה אומר, אם לא הייתה אמו ראויה לאביו, אינו נעשה בן סורר ומורה. רבי יהודה אומר משפט, שהוא משפט חידתי כזה, הוא לא מוסבר. אם האמא לא ראויה לאבא, הוא לא בן סורר ומורה. עכשיו, עוד מעט נראה את ההסבר של הגמרא. אבל אני עוד לפני ההסבר של הגמרא רוצה לומר, שכשרבי יהודה זורק משפט שהוא יודע שהוא לא מוסבר, זה כתוב בצורה, לא משנה אם זה רבי יהודה, או רבי יהודה הנשיא שערך את דברי רבי יהודה ככה דווקא, בחר לכתוב אותם בצורה כזאת של כותרת, אם אמא לא ראויה לאבא, כלומר, אם יש איזושהי חוסר התאמה בזוגיות, חוסר קשר, משהו שם בזוגיות לא עובד, אז הבן הוא לא בן סורר ומורה. למה? כי בעצם אנחנו אומרים, זה לא האחריות שלו, נגיד את זה ככה, כדי שהורים יוכלו להגיד, הילד נכשל, זה צריך להיות הכישלון של הילד, אבל אם משהו בזוגיות הזאת לא שלם, לא ראוי, לא מתאים, זה לא של הילד. ואז אנחנו נאמר, בתנאים אחרים הוא לא היה מגיע לזה. אם הוא היה רואה בבית, חווה בבית משהו אחר, הוא לא היה מגיע לזה. ובמילה אנחנו גם אומרים שיכול להיות שבתנאים אחרים הוא יצא מזה. יש לו סיכוי לצאת. בואו נראה רגע את הגמרא. כרגיל אני כמובן מזמין אתכם להיות מעורבים, כן? אין מילולית ואין בכתיבה, ותודה על הרפואה השלמה שם בצ'אט. אנחנו אפילו מוכנים להתפשר כרגע על רפואה חלקית. אומרת הגמרא, מה העינה הראויה? אילא עם החייבי קריטות וחייבי מיטות ביידין, סוף סוף אבואנינו, ואימי, אימי נינו. הגמרא אומרת משהו מאוד מפתיע. רבי יהודה אמר שאם אימא שלו לא ראויה לאבא שלו, אז הוא לא בן סורר ומורה. מה הכוונה לא ראויה? אם הכוונה לפסולי חיתון, זאת אומרת, האמא והאבא הללו אסורים הלכתית, או אסורים באיסור חמור של חייבי קריטות וחייבי מיטה, זה עריות וכו', או כן, חייבי קריטות וחייבי מיטות בדין, הגמרא אומרת, עדיין זה אמא ואמא ואבא שלו. מעניין, זאת אומרת, זה עדיין לא פותר אותו להיות בן סורר ומורה, למרות שההורים שלו חיים באיסור גמור. אז מה זה הסיטואציה שרבי יהודה אמר, שאם הם לא שווים, אז הוא לא בן סורר ומורה, אלא בשווה לאביו כאמר. היא צריכה להיות שווה לו.
שווה לו, עוד מעט נראה מה זה שווה לו, לפי הברייתא שתסייע, תניא נמי אחי, רבי יהודה אומר, אם לא הייתה אמו שווה לאביו בקול, ובמראה, ובקומה, אינו נעשה בין סורר ומורה. זאת אומרת, הם צריכים להיות שני אנשים באותו גובה, נראים אותו דבר, עם קול זהה. כשמתקשרים הביתה והאבא עונה, לא יודע, מבלבלים אותו עם האמא. בסדר? מה זה רק אצלי הבא בשם הדניאל? אני לא יודע מה זה אומר. שזו שאלה למי שמנהל את הקבוצה. אני לא יודע מה זה אומר. אוקיי. אבל לא רק אצלך הבעיה בשמע, גם הבן סורר ומורה הייתה לו בעיה בשמע. זה בעיה, לא אישית, לא לקחת אישית. טוב, תראו. שמי טוב. רגע, יכול להיות שאני צריך אצלי להגביר משהו, להגביר רמקול או משהו? לא, כל מסוים. אצלנו שמי טוב מאוד. טוב, הגברתי בכל מקרה גם את הרמקול אצלי, אני מקווה שזה מועיל. לא, זה לא קשה. טוב, תראו, רבי יהודה אומר שלפי התורה צריכים להיות תנאים בלתי אפשריים לגמרי בשביל ש... בשביל שבאמת הילד יוגדר כבן סורר או מורה. האמא ואבא צריכים להיראות אותו דבר, להיות באותו גובה, להיות עם אותו קול, זה כמובן הופך את כל העסק הזה למופרך. לחלוטין, לא קרה, לא יקרה, לא יכול לקרות. עוד מעט נבין אבל מה המשמעות של זה. מה היא טעמה? דאמר קרא, איננו שומע בקולנו, מדקול בעינן שווין, קולנו, כאילו יש לנו קול אחד, מראה וקומה נמי בעינן שווין. כלומר, הכל צריך להיות שווה. כמן אז להדתניה בן סורר ומורה לא היה ולא עתיד להיות, ולמה נכתב דרוש וקבל שכר כמן. כלומר, תפיסת העולם שפתחנו בה קודם, כן, שאומרת שבן סורר ומורה זה לא מציאות, זה לא יכול לקרות, כמי זה? כרבי יהודה. בדיוק מתאים לשיטה הזאת. לא יכול להיות שיש אמא ואבא כאלה. איבא איתמה רבי שמעון הדתניה אמר רבי שמעון, וכי מפני שאכל זה תרתימר בשר ושתה חצי לוג יין האיטלקי, אבי ואמו מוציאים אותו לסוכלו, אלא לא היה ולא עתיד להיות. ולמה נכתב דרוש וקבל שכר? מאוד מעניין. רבי יהודה אומר, זה לא יכול להיות כי התנאים שמציבה התורה בלתי אפשריים. רבי שמעון אומר, דבר שהוא לכאורה יותר חזק. רבי שמעון אומר, זה לא יכול להיות כי זה לא יכול להיות, נקודה. לא יכול להיות שהתורה אמרה להתייאש מילד בגלל שהוא זולל וסובה, זה לא יכול להיות. עכשיו, אחרי שזה לא יכול להיות, תמצא את כל הצידוקים ההלכתיים למה זה לא יכול להיות. אבל זה מתחיל בזה שזה לא יכול להיות. זה דרוש לקבל שכר, ומעט נדרוש את זה באמת על פי הרש"ר הירש קצת. אמר רבי יונתן, אני ראיתיו וישבתי על קברו. בסדר? ושוב, זה כמובן שאלה, איך יכול להיות שתנה אחד ראה וישב על קברו, כל האחרים לא, אולי גם בזה ניגע, אם נספיק, נראה. אומר רש"י, ולקחת לך לאישה, אנחנו מדברים עכשיו על אשת יפת תואר, תחילת הפרשה, לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע, שאם אין הקדוש ברוך הוא מתירה, יישאנה באיסור, אבל אם נשאה, סופו להיות צונאה, שנאמר אחריו כי תהיינה לאיש, וסופו להוליד ממנה בן סורר ומורה, לכך נסמכו פרשיות הללו. למה הבאתי את רש"י הזה? כדי לומר, שוב, ואני חושב שזה קורה לאורך כל הפרשה הזאת, שהתורה מטילה את האחריות לבן סורר ומורה על ההורים. זאת אומרת, יש לך בן סורר ומורה, יש לך ילד לא בסדר, יש לך זה, תתבונן פנימה, מה הסיפור שלך? למה אתה מקור לבן סורר ומורה? עכשיו אני רוצה רגע לסייג את זה, בסדר? לעדן את הדבר הזה. יצא לי להעביר איזה
סדרת שיעורים כזאת בבית המדרש בכפר סבא, בבניין שלם, בעוד כל מיני מקומות, על מה קורה כשילדים בוחרים אחרת מהדרך של ההורים שלהם. ילדים שעוזבים את דרך שמירת המצוות, כל מיני דברים. מה קורה? אחד הדברים שככה יצאנו לחדד שם, זה שהרבה פעמים, בגלל שהורים מלאי אשמה ואיסורי מצפון, ומרגישים שזה בגללם, וזה באשמתם, ואולי הם לא עשו כך, ולא עשו אחרת, ולא עשו וכו' וכו', לכן זה קרה. ממילא זה מאמיס את כל הקשר בינם לבין הילדים במסעות של אשמה ומצפון ודברים, וזה לא עושה טוב לקשר. ובהקשר הזה אמרתי שם שהורים צריכים לדעת שלא הכל תלוי בהם. לא הכל תלוי בך. הנה, יש הרבה פעמים, יש לנו איזה רצון להכניס את כל העולם לרובליקות, לנוסחאות, כדי להיות מוגנים. אנחנו אומרים לעצמנו, רגע, יש ילדים שנהיים חילונים, אז איך אצלי זה לא יקרה? אז אני אומר לעצמי, יש נוסחה. הילד הזה לא חיבקו אותו מספיק בגלל זה. הילד הזה, אבא שלו, אמא שלו לא למדו איתו בגלל זה. זה, הוא ראה ככה בגלל זה. ואז אני אומר לעצמי, יופי, הם נכשלו כי הם היו לא בסדר, אז אצלי יש משהו שאני יודע איך לעשות את זה. זה גם הרבה פעמים חברה עושה את זה. חברה רוצה להגן עליה מכל מיני פחדים וכל מיני דאגות, ואז היא בעצם ממציאה כאילו נוסחאות שהופכות את כל מי שלא הצליח כאיזה אשם, כי לא עמדת במשימה וביד, ואז אני פטור, כי אצלי זה בסדר. אז אני אומר, מצד אחד, זה לא שהורים אפשר להגיד, אם היית עושה ככה וככה וככה, הכל היה מסתדר, ואז זה אשמה כולה עליך. זה צד אחד. בהקשר הזה תמיד טוב להיזכר באברהם אבינו ויצחק אבינו, כן? ולהיזכר שגם שם יצאו דברים מורכבים. עכשיו זה כמובן בגלל ששם זה תוכנית אלוקית מאוד גדולה, ובמקורות הגרעיניים אני לא בטוח כמה בחירה חופשית הייתה, לא בטוח שעשיו היה יכול להיות לא עשיו, בסדר? כלומר, היה צריך להיוולד הכוח הזה בעולם, ההופעה הזאת בעולם, אבל טוב להיזכר כדי קצת להירגע. עכשיו, אבל בכל זאת אני רוצה לחדד את הצד האחר. הצד האחר הוא בעצם צד שאומר, אתה מתייאש מהילד, בוא תתבונן רגע במראה. כלומר, האחריות היא אולי התחילה גם אצלך, ואכן בא רשי ואומר, רגע, נולד לך ילד כזה, איך זה התחיל? אתה נכנעת ליצר הרע. אתה לקחת מישהי שהיא בכלל לא מתוך העולם שלך, היא לא באמת מתאימה לך, זה היה בעצם בא מתוך מקום לא טוב. ואתה סנית אותה. כלומר, הילד הזה נולד לחוויה של הורים שונאים, לחוויה של הורים שלא באמת מקבלים אחד את השני. אז עזב רגע את הילד, תתקן את עצמך, תתחיל לטפל מבפנים. כן? כאילו זאת אמירה להורים שכבר מוכנים ללכת לבית הדין ולסגור את הסיפור על הילד הזה, אומרים להם, רגע, רגע, בוא נזכר רגע בסמיכות הפרשיות, מה החלק שלכם בתוך, עזבו אותו, עזבו אותו. אני ממשיך רגע ברש"ר הירש, שאומר כך, איננו שומע בקולנו, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו. אומר הרש"ר הירש, רק אם יש לילד גם אב וגם אם, ורק אם גם אביו וגם אמו הפעילו עליו את השפעתם המחנכת, כן, שומע בקולנו, ורק אם האב והאם מדברים בקול אחד, כאמור בפסוק, כף איננו שומע בקולנו. ורק אם שניהם עומדים מול הילד באותה מידה של כובד ראש וכבוד. ומעל הכל, רק אם יש ביניהם אחדות דעים ורצון משותף, רק אז יכולים הם לומר לעצמם שלא הם אשמים בכלכלת בנם. אם חסר אחד מכל אלה, ובייחוד אם אין הסכמה בין האב לבין האם, ואין הם מחנכים בכיוון אחד, הרי כלכלת הילד עדיין איננה מוכיחה את ההשחתה המוסרית של טבעו. אילו נתחנך כהלכה על ידי אבי ואמו, אפשר שהיה מתפתח בדרך אחרת, ומה שעובד בידי ההורים יכול לתקון על ידי החיים והניסיון. ההסכמה הגמורה בין האב לבין האם,
היא התנאי הקודם לכל האמור כאן, ודבר זה משתמע מן ההלכות האמורות בהמשך. טוב, מעט נראה את ההלכות האמורות בהמשך, אבל אני רוצה רגע צעד צעד בתוך הדברים האלה. קודם כל, העיקרון של הרש"ר הירש הוא מאוד ברור. מבחינת הרש"ר הירש שאנחנו אומרים ככה, אם יש לילד סיכוי, לא מתייאשים. איך יודעים יש לילד סיכוי? בודקים האם הוא גדל במקום כביכול החינוכי המושלם. אם הוא קיבל את הכל, את כל התנאים, את כל היכולות, אז כאילו אפשר להתייאש. אבל אם לא, אז העתיד ישנה את זה. אז יום אחד הוא יפגוש אנשים שיתנו לו את מה שהוא צריך, יום אחד החיים יבנו, זה לא בטבע שלו, זה לא כאילו ביסודות שלו. יש תקווה, יש סיכוי. עכשיו, אנחנו, כיוון שאנחנו לא באמת דנים בסוגיה, מתי ניקח את הילד לבית הדין, במיוחד שאחד הילדים פה עומד מולי, זה לא רלוונטי. אז לא לוקחים אותך, לא לוקחים אותך, תרגע, הכל בסדר. יכול להמשיך לשתות יין. אז כיוון שכך, אבל כן, תדבר רגע עם סבא, בסדר? הוא מתקשר כל הזמן, תראה מה קורה. תודה. אבל כן, יש פה הזדמנות. כן, לשאלה שנשאלת פה, האם הרש"ר שהתכוון בכלל דבריו לילדים יתומים, כן, אז התשובה היא כן, לא רק יתומים. כלומר, הרש"ר שאומר ככה, אם היה חסר בבית אבא, חסרה בבית אימא, אז משהו פה חסר ביכולת שלו להיבנות. זה לא אומר שילד שגדל בלי אבא או בלי אמא הוא בהכרח יהיה דפוק ובן סורר חלילה ולא יודע מה. לא, זה לא אומר. זה אומר שאי אפשר להגיד שהוא קיבל את כל המצע האפשרי. זה לא רק אין אבא או אין אמא במובן של יתמות, זה גם אין אבא ואין אמא במובן של נוכחות, כי הוא אומר, האם שניהם עמדו מול הילד באותה מידה של כבוד וכובד ראש? עוד מעט אני גם ארחיב בזה לרגע. כלומר, מה קורה כשיש, כשהאחריות על חינוך הילדים מוטלת על אימא, כשהאחריות על חינוך הילדים מוטלת על אבא, שאין מעורבות, שאין שיתוף, שזה ברור שזה תפקיד של מישהו אחד. אוקיי, אז זה לא שלם. אז אתה לא יכול להגיד שהילד הזה קיבל את כל המצע. מה קורה ששניהם שם, אבל לא באותה מידה של כובד ראש? נסביר את הכוונה הזאת. לפעמים ילדים חווים, מרגישים, לפעמים זה ברור, זה מובהק, לפעמים זה מאחורי הקלעים, אבל הם מרגישים את זה, שאחד מבני הזוג לא באמת מעריך את השני. כלומר, הם נשואים, הם חיים ביחד, הכל בסדר, אבל יש איזה זלזול כזה, גלוי או סמוי, בין אבא לאימא, בין אימא לאבא, מול הילדים, בקול, בסאבטקסט, בכל מיני דרכים, שמעבירות איזה מסר, הילד שחווה זלזול מאחד ההורים כלפי השני, במילה גם הוא מזלזל. גם הוא, אגב, יכול לזלזל בשני הצדדים, אבל הוא, גם הוא לומד זלזול. ולכן, האם היה המון כבוד בין ההורים? האם באמת לא היה חסר בכבוד הזה? ועוד דבר שאומר פה, האם הקול שלהם שווה? עכשיו, יש פה משהו הוא קצת מוקש, אני אנסה להסביר. רש"ר שמיד לוקח כל שווה הכוונה, האם הם חינכו בכיוון אחד. זאת אומרת, האם באמת, הרי תמיד יש דעות שונות, חוסר הסכמות, כיוונים שונים וכו'. האם בסופו של דבר הם התכווננו לרוח אחת בבית, או שהבית הזה כל הזמן נשבו בו שתי רוחות? וכל הזמן הילד הזה עינה כמטוטלת לפה, הוא לא יודע בדיוק כאן או אחרת. אגב, כיוון אחד זה לאו דווקא בדברים מובהקים וגדולים. זה כל מיני דברים. ברגע שהוא מרגיש שיש כל מיני בקעים, סדקים, אז ממילא אין לו יציבות, אין לו משהו שהוא מאוד ברור. למה אני אומר שיש פה מוקש? כי יש פער בעיניי בין הגמרא לבין המציאות שהרש"ר הירש מדבר עליה. הגמרא דיברה על כל אחד, גם פיזי, אבל אפילו אם תיקח את זה לרעיוני, כל אחד שהוא שמע בדיוק את אותו קול. אבל באיזשהו מובן, כשיש כל אחד בבית, זה גם פגם. זאת אומרת, זה לא סתם, הרש"ר הירש עצמו אמר, ילד זקוק לאבא ואימא.
אבא ואמא ממילא זה איזון של שני קולות. זה קול כזה וקול אחר, שהם הופכים להיות הרמוניה ביחד. הרמוניה אבל שמכילה שני קולות. זה לא הפשט של הגמרא. הגמרא דיברה על שני קולות שהם לגמרי זהים, שאין שם שום, בסדר, אין שום מגוון, אין שום מרחב. כנראה שלפחות חינוכית, מה שהרש"י אומר פה זה היותר מעשי, זאת אומרת, כאילו אני חושב כך, שאם באמת ילד יגדל בבית שיש בו באמת שני הורים שמדברים בדיוק באותו קול, באותו טון, באותה שפה, באותו דבר, הסיכוי שלו להיות בן סורר ומורה יותר גדול. כלומר, הסיכוי שלו להסתבך יותר גדול, כי דווקא היכולת של ילד לשמוע מגוון, לשמוע קולות, אבל שהקולות הללו בסוף יגיעו אליו בצורה אחדותית, חברית, שלמה. זה בעצם הסיפור היותר מדויק, אני חושב. אני ממשיך רגע בגמרא ברשותכם. בשערי התכוונתי. איפה אנחנו? כן, ותפסו בו אביו ואמו. היה אביו רוצה ואמו אינו רוצה, אביו אינו רוצה ואמו רוצה, אינו נעשה בין סורר ומורה, עד שיהיו שניהם רוצים. גדולה מזו, כבר הזכרנו את השיטה הרואה בכל המצווה הזאת רק הלכה מאלפת שאיננה מתקיימת למעשה, ולשיטה זו בין סורר ומורה מתחייב רק אם הוריו שווים אפילו ברישומה חושני של הופעתם הגופנית. עכשיו הרש"י הראש מטפל בפשט הגמרא, פשט המשנה, דברי רבי יהודה, ההורים צריכים להיראות לגמרי אותו דבר, לא רק הדרך החינוכית, אלא גם המראה. למה? כן, אם לא הייתה אמו שווה לאביו בקול ובמראה ובקומה, אינו נעשה בן סורר מורה, מה הייתה עמד, אמר קרא, איננו שומע בקולנו וכו'. כי הילד הנידון כאן הוא בעל נטייה חושנית, ולפיכך יש משקל גם לרישומה החושני של ההופעה הגופנית. ואם אחד ההורים מרשים יותר בקולו, בקומתו, הרי כאן שוני של רושם חושני. ויש מקום לחשוש שגם הרושם המוסרי על הנפש המתחנכת לא יהיה שווה. גמומים גופניים עלולים להחליש את ההשפעה החינוכית, ולפחות בי דינו של האדם, יכול לשפוט רק על פי סימנים חיצוניים מסוג זה, חייב להימנע מלדון במקרה זה. כל הפעולות האמורות כאן על ההורים, ותפסו והוציאו ואמרו, אם אפשר איכשהו לרדת עם הדף. טוב, אני אמשיך מהדף, אוקיי. ואמרו בננו זה, איננו שומע בקולנו, נתפסות על ידי ההלכה, והיא מלמדת בהן שההורים הנזכרים כאן אינם משותקים ביד או ברגל, אינם אילמים, סומים או חרשים. כלומר, יש פה אמירה חינוכית מאוד משמעותית שאומרת כך, אנחנו יודעים שהורה חלילה שאין לו רגל, הוא לא מאבד שום יכולות בתור הורה. הוא אחלה הורה. הורה עיוור יכול להיות הורה מצוין, הורה חירש יכול להיות הורה נהדר, הכל מצוין. למה מומים של הורים פותרים את הבן סורר ומורה להיחשב בן סורר ומורה? למה צריכים מראה שווה, גובה של כל מיני דברים שהם פיזיולוגיים? אומר השער הירש, כי אנחנו לא דנים פה עכשיו בשאלה על ההורה, מה נכון, מה ראוי. אנחנו דנים בשאלה מה הילד הספציפי הזה צריך כדי להינצל. ולפעמים אנחנו מתעסקים פה, אומר השער הירש, בילד מאוד חושני. החושים עובדים אצלו מאוד חזק, מאוד מתרשם מהעולם הפיזי, מהעולם הגלוי, הוא מכור לבשר, הוא מכור ליין, הוא מאוד מאוד נותן רושם לעולם החיצוני. אז אם הוא מאוד נותן רושם לעולם החיצוני, אז יש משמעות לעולם החיצוני של ההורים בהשפעה עליו. זה לא קשור לאשמה שלהם או לא אשמה שלהם, קשור לצורך שלו. ואני רוצה לקחת את זה רגע. הרש"י הירש בעצם אומר פה שהרבה פעמים אחד האתגרים בחינוך זה להתאים את השפה החינוכית בבית לאישיות המסוימת ולצורך המסוים של הילד הזה. אמר לי פעם איזה רב ש... כן, אדם תלמיד חכם, הוא מוכר, אז אני כמובן לא אומר את שמו.
שאחד הילדים בבית היה בגיל ההתבגרות מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, ברמה כזאת שהוא ממש החרים אותם. כלומר, בת חיי היו מאבקים על תפילות ועל שמירת שבת ועל כל הדברים כאלה, וזה התגלגל לזה שהוא ממש היה איתם באיזה חוסר דיבור, חוסר, מאוד קשה. ביום אחד הוא קיבל החלטה, הוא אמר, הילד שלהם, יש לו רק דבר אחד שמדליק אותו בחיים, וזה שהוא אוהב לטייל. חוץ מזה כלום, הוא לא למד, הוא לא קיים מצוות, הוא לא עשה שום דבר. אבל לטייל הוא אוהב. אז הוא קיבל החלטה, האבא, הוא עזב את העבודה שלו למשך 3 חודשים, אמר לילד, אני רוצה לעשות שביל ישראל. אני מפחד לעשות שביל ישראל לבד. אתה מסכים לבוא, ללוות אותי בשביל ישראל? והילד יצא איתו לשביל ישראל. שבוע הוא אמר לי, לא החליפו ביניהם מילה. הם מטיילים לבד בעולם, לא יכול להיות, תביא מים, כן, כזה, ברמה הזאת. אבל מעבר לזה, כלום. הכל טכני, הכל ממש טכני, שבוע. אבל אחר כך זה נפתח. עכשיו, למה זה נפתח? זה נפתח כי הרב הזה הצליח לעשות את ההעתקה ממה שהוא זקוק למה שהילד זקוק. הילד שלו לא זקוק שיעירו אותו לתפילה עכשיו. הוא אפילו לא זקוק שילמדו איתו יפה על החשיבות של התפילה. לפחות הוא לא מרגיש שהוא זקוק לזה. הילד שלו זקוק לטייל. וברגע שהוא התאים את העולם, את ההזדקקות של הילד למקום, למה שהוא יכול לתת לו, משהו נפתח. וזה אתגר, זה אתגר שמאוד קשה לנו, כי הורים בהרבה דברים, כי הרבה פעמים מה שהילד זקוק זה לא... הנה, אשתי סיפרה לי שהיא באה מאיזה בת מצווה, גם של איזה זוג כאלה, מאוד יראה שמיים וגם נורא מרובעים כאלה, נורא מרובעים. אבל הבת שלהם, יש לה איזה תחביב כזה משוגע, אני לא אגיד ספציפית כדי שלא ניפול על מישהו שהיה שם, תחביב משוגע, הם הלכו איתה. ואמרו, אנחנו רוצים שזה יהיה בעולם שלה, שייך למקום שלה. זה כוח, זה כוח שהוא לא פשוט. לכן אומר פרשה ראשית, הילד הזה זקוק לחוויות פיזיות, תחושניות וכולי, אז אם לא הצלחת לתת לו את זה, אז יש סיכוי שיום אחד הוא יקבל את זה במקום אחר, והוא יגאל, והוא יצא מזה. אומר הזוהר, אנחנו ככה עוברים ממש פאזה עכשיו, בסדר, למקום אחר. אומר הזוהר כך, אמר רבי אבא, תובהנה על האוד הכתיב, כי יהיה לאיש בן סורר ומורה ותפסו באביו ואימו. תובהנה זה תהיתי. בעצם אומר רבי אבא את מה שאנחנו אמרנו בפתח הדברים. אני תוהה על זה, נו מה, זה יכול להיות דבר כזה? מה זה הדבר הזה? זה לא יכול להיות דבר כזה. ותנינן, דבאי שעתה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, כתוב. כמו שאנחנו נכנסים למאחורי הקלעים, כשנכתבה פרשיית בן סורר ומורה, הקדוש ברוך הוא מכתיב למשה רבנו, תכנסו לסיטואציה לרגע, למשה רבנו את פרשיית בן סורר ומורה. אמר למשה, מרא דעלמא, שבי קדה. אומר משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עזוב את זה. אל תכתוב את זה בתורה, אני לא יכול לכתוב את זה בתורה, אי אפשר לכתוב את זה בתורה. שבי קדה, עזוב את זה. אית אבא, דוד קדן, דברי, יש אבא שיעשה דבר כזה לילד שלו? אין, זה לא יכול להיות, עזוב את זה אבא, עזוב את זה. ומשה מרחיק, משה מסרב פקודה, לא רוצה לכתוב בתורה את בן סורר ומורה, לא רוצה. אב וחמי, ויכול להיות שהמרחיק פה פירושו של דבר מרחיק במובן של מרחוק השם נראה לי, כי מתבונן למרחוק, אז מה הוא רואה? הווה חמי בחוכמתה, כל מה דזמין קודש בריחו לבני ישראל. כן, הוא ראה את כל מה שמזמן הקדוש ברוך הוא לבני ישראל לעתיד. אמר, מרא דעלמא, שביק מילה דה. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, עזוב את זה, את זה תעזוב, אי אפשר בן סורר ומורה. שימו לב, שעכשיו כבר זה משתנה, זה לא רק אבא וילד, אלא זה כבר היחסים בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל.
כי הוא רואה את כל מה שהקדוש ברוך הוא עתיד לעשות לישראל. אמר לקודש ברוך הוא למשה, חמינא מה דעת אמר. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, גם אני רואה את מה שאתה אומר. אתה חושב שאני לא יודע שאבא לא אמור לעשות ככה לבן שלו, שזה לא פרשה שמתאימה לתורה. אני רואה בדיוק מה שאתה רואה. כתוב וקבל אגרה. כתוב וקבל שכר. אנחנו אומרים דרוש וקבל שכר. אצל משה זה היה בשלב הכתוב וקבל שכר. את ידעת, ואנה ידע יתיר. מה דעת חמי? אומר, אתה יודע, אבל אני יודע יותר. מה דעת חמי? עליי הוא עובדה. כל פרשת בן סורר ומורה זה לא על אבא וילד. זה על הקדוש ברוך הוא ועל עם ישראל. על האבא הקדוש ברוך הוא, ועל עם ישראל הילדים, הבנים הסוררים והמורים. דרוש קרא ותשכח. תדרוש את הפסוק ותגלה. באו שעתה רמז ליופיאל רבנה דאורייתא. באותה שעה רמז הקדוש ברוך הוא ליופיאל, כן, שר התורה, מלאך התורה. ואמר למשה, שאגב תשימו לב שמלאך התורה נקרא יופיאל. יופי של האל, כן, הופעת התורה. אמר למשה, אנא דרישנה להיקרא, אני אדרוש את הפסוק הזה. כתיב כי יהיה לאיש, דא קודשא בריחו, לכתיב השם איש מלחמה, האיש זה הקדוש ברוך הוא. בן, דא ישראל, זה עם ישראל. סורר ומורה דכתיב כי כפרה סוררה שרר ישראל. איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, דעקות שבריחו בכנסת ישראל. איפה האמא? אמא הקדוש ברוך הוא האבא. כנסת ישראל זאת האמא. וישרו אותו ואמרו, בננו זה. בננו זה, ודאי. ולאו דשאר הממין. כלומר, דווקא אצל עם ישראל יש מציאות של בן סורר ומורה, לא שאר אומות העולם. ידע שור קונה, הוא חמור אבוס בעליו. עמי לא ידע, כן, ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. סורר ומורה איננו שומע בקולנו. אני לא יודע מה זה הממשין הזה רגע. מה ישנה דעה בקדמה את הלא כתיב זולל וסובה? ולוותר כתיב זולל וסובה. למה בהתחלה לא כתוב בננו זה, כאילו כשכתוב על הבן סורר ומורה לא כתוב שהוא זולל וסובה, כשמדברים מול בית הדין כתוב זולל וסובה. אלא מנגרים לו לישראל למאה וסורר ומורה לגבי אבון דבישמיה, בגין דאי הוא זולל וסובה בשאר המין. דכתיב ההתערבו בגויים וילמדו מעשיהם, וכתיב היוכל העם והשתחוו. דעיקרה ויסודה אכילה ושתייה, כד עבדין בשאר המין דגרים לו למאה ובן סורר ומורה לגבי אבון דבשמיה. מה גרם לעם ישראל לאבד את המצפן שלו, להפסיק להיות בן ראוי, להיות בן סורר ומורה? ההתערבות עם הגויים והלמידה מהסביעה והזלילה וכו'. ועל דה הורגמו כל אנשי עירו באבנים, אלן כל שאר המיין דה ומקללו באבנים, וסתרין, שורין ומתנצפים, מגדלין, ולא מעל אלון כלום. כלומר, מי זה אלה שזורקים, כן, אבנים? מי זה אלה שרוגמים? זה כל העמים. כל הצרות שיש לנו, כל הקשיים שיש לנו, כל הדבר הזה, זה כביכול איזה תוצאה של היותנו בנים סורים מורים. כיוון לשמע משה הקדן, כתב פרשת הדא עד כאן לשמה. כלומר, לפי הזוהר, מה כתוב פה? כתוב פה שזה לא סיפור פנימי משפחתי בין הורים לילד, אלא על פי הסוד זה סיפור כללי בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. אבל אני רוצה, כדי להבין את זה טוב, אני יודע שחרקנו בזמן, האמת שאפילו תכננתי להקריא לכם סיפור שיצא לי לכתוב פעם בספר שנקרא שקופים על בן סורר ומורה, קוראים לו לא היה ולא נברא, שהוא על בסיס הפירוש של הרש"ר הירש, שזה כבר לא יקרה, אבל את השם משמואל אני רוצה להספיק ברשותכם, אז ברגע. ויש להבין מה חידש לו יופיאל רבנה דאורייתא. מה החידוש? מה הוא הראה לו המלאך על פי הזוהר, שמשה רבנו לא הבין קודם?
הלא גם משה ראה מראש דה פרשה רמיזה על ישראל, ושעל כן ביקש מהקדוש ברוך הוא שביק מילה דה. מראש משה רבנו הבין שזה משל על עם ישראל והקדוש ברוך הוא. והוא בדיוק בגלל זה הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא לא לכתוב את זה. כי אם זה כתוב, מה זה אומר? שיכול להיות שהקדוש ברוך הוא ייקח אותנו לבית הדין וירגימו אותנו באבנים, כן? אז מה... ומה זה שנח דעתו מדרשת המלאך? מה הרגיע אותו המלאך יופיאל? אך להנאל יש לומר, שנח דעתו מסייפה דדרשה, שתלה הכל בהתערבות בין הגויים, ומהם באה כל הרעה הזאת. וזה ראה שהשם יתברך משגיח עליהם מנקודת עומק המשפט, ומעיקר היה מתיירה פן בחטאם גרמו לעונשם לפי שטחיות מעשיהם, כמו שהם הלכו אחר שטחיות וחיצוניות אהבות עולם הזה. אבל כששמע שתולה הכל באומות העולם, שוב ידע שסוף כל סוף ישראל יזכו בדין הגדול, כי עצם נקודת ישראל היא טובה ואינם מעוותים, מעוותים משפט. כלומר, מה כתוב פה בפרשיית בן סורר ומורה שלנו כלפי הקדוש ברוך הוא? לפי מה שפירש המלאך יופיע על מה שכתוב פה, זה שהיותנו בנים סוררים ומורים, זה לא באמת הסיפור שלנו. זה חיצוני לנו, זה התערבות בגויים, זה מפגש עם תרבויות אחרות, זה איזשהו משהו שהוא גרירה חברתית חיצונית. וממילא לעולם לא יהיה אפשר להגדיר שאנחנו באמת לא מסוגלים להשתקם. כל זמן שהייתה מחשבה שזה משהו משלנו, שאנחנו נהיינו סוררים ומורים, שזה הסיפור שלנו, אז היה אפשר להבין... קשרה אליה. מה? אוקיי. טוב, איבדתי את חוט המחשבה, אבל נראה לי שזה ברור. זאת אומרת, כל זמן שהלהיות סורר ומורה מספר את הסיפור של מי אנחנו, אז יש סיכוי שאנחנו נאבד את הכל. ברגע שיש את האמירה שאומרת לא, כל הנפילות הן חיצוניות לנו, הן גרירות חברתיות, הן משפעות זרות, אבל כשנחזור להיות אנחנו, נחזור למקום המדויק שלנו, ממילא הקדוש ברוך הוא לעולם לא יוותר. זה משהו שלעולם לא ימצא את עצמו במקום אחר. אני אגיד רק... יש לי שאלה, רגע. סליחה. אז בעצם זה אומר שאין בעצם בן סורר ומורה לפי מה שאתה מסביר, זה בעצם לא קיים, או ש... נכון, זה לא לפי מה שאני מסביר. לפי מה שחכמים אומרים, בן סורר ומורה לא היה ולא נברא. זאת אמירת קצה שבעצם אומרת לנו, אם אתה לא הגעת לקצה, אז... והקצה הזה לא אפשרי, כן? וממילא היא אומרת לנו, אתה אף פעם לא בקצה. כל מה שתראה, גם ברמה הלאומית וגם ברמה האישית, הוא תמיד חיצוני, הוא לא הדבר עצמו. כן? אין דבר כזה ילד רע, כמו ש... טוב, שבת שלום ומבורך, סליחה על שהערכתי. שבת שלום. שבת שלום, יש לך כוח.